צהריים טובים לכם. אנחנו היום בשיעור השני של הקורס. אני מזכיר לכם שבשבוע שעבר דיברנו על הנושא של מה זה פסיכולוגיה ארגונית. זה היה שיעור מבוא שהמטרה שלו הייתה להציג את המסגרת התיאורטית של התכנים שנעסוק בהם פה לאורך הסמסטר. דיברנו על הגורמים שמשפיעים על ההתנהגות של היחיד בחברה, דיברנו על חשיבות התחומיות, תחום מדעי, על החשיבות של אתיקה במחקר, ובכלל כל המסגרת הזאת של מה זה התנהגות ארגונית ומה זה פסיכולוגיה חברתית. היום אני רוצה להתחיל לדבר על אחד הנושאים המרכזיים שמהווים בסיס לכל התכנים הבאים, וזה הנושא של תפיסה. מה משפיע על התפיסה שלנו, איך אנחנו תופסים דברים, כי הנושא של תפיסה הוא בעצם השלב הראשון שמוביל להכל, שמנבא את הכל, ואני ארצה פה להציג כמה תהליכים בשיעור היום ובשיעור הבא, קודם כל להגדיר מה זה תפיסה, מה זה אומר, איך אני תופס אחרים, איך אני מסתכל אחרים, איך אני מפרש סיטואציה חברתית, זה דברים שהם מאוד מאוד קריטיים כשאני באה להבין התנהגות ארגונית, כיוון שארגונים בנויים מאנשים, ואיך שאני תופס מה הבוס אמר לי, מה המנהל אמר לי, מה העמיתים שלי, מה הלקוח מספק, כל התפיסה הזאת מושפעת מכל מיני גורמים, וחשוב להבין מה פה קורה בתוך התהליכים, כדי לדעת, לזהות איפה יכול להיות שיש לנו טעויות בתהליך התפיסה, ומה הארגון יכול לעשות יותר טוב כדי לתפוס בצורה יותר מדויקת את מה שהוא רואה ותופס בתוך ההתנהלות הארגונית. אז אנחנו נגדיר מה זה תפיסה. אני אעזר לצורך כך בגישה מאוד ספציפית שקוראים לה גישת הגשטלט, שנראה איך היא מדברת על נושא התפיסה. נדבר על מדוע הנושא של תפיסה כל כך חשוב לארגונים, תוך הבנת תהליכים בסיסיים. כל זה נעשה היום, במפגש הבא כבר נרד יותר לרזולוציות של גישות שונות שמסבירות את התפיסה הבין אישית, כל מיני טעויות שקורות לנו במהלך התפיסה, ואנחנו נדבר עליהם ונציג, נראה מה אפשר לעשות כדי בעצם להשפיע ולשנות, ואחד הדברים הראשונים זה להיות מודעים לזה, להיות מודעים לזה שאין אמת אחת ואין מציאות אחת, וברגע נתון אנשים שונים מסתכלים על אותו דבר, על אותו גירוי, ורואים דברים שונים. למשל, מה אתם רואים פה בתמונה הזו? מה זה? גליל אלומיניום, פחית, הקצה של של העיפרון. חבית בירה. מה? צינור? אוקיי, שמעתי פחית. שמעתי חבית בירה, שמעתי הקצה של העיפרון, שמעתי צינור. עוד משהו? אוקיי. עוד מעט אני אגיד לכם מה זה היה, רק שימו לב, בהנחה שכולכם רואים טוב ואין לכם בעיית ראייה, ואלה שיש להם בעיית ראייה עונדים משקפיים, אז הכל בסדר. כולנו מסתכלים על אותו דבר, מפרשים את זה בצורה קצת אחרת. כבר דבר ראשון, תראו איך גירוי אחד, והתפיסה היא שונה מהאחד לשני לשלישי. אז אני רוצה להגדיר מה זה בכלל תהליך התפיסה, אוקיי? לדבר על המרכיבים שלו. אז כשאנחנו מדברים על תפיסה, מה זה בכלל תפיסה? אנחנו מדברים על איזשהו רצף של תהליכים שמתחיל מקליטה של גירויים מהסביבה. אנחנו מסתכלים בסביבה בינינו, אני מגיעה למקום העבודה החדש, אני חשופה להרבה מאוד גירויים, איפה יושבים, איך מדברים, איפה יושב הבוס, איך מחולק את העבודה, יש הרבה מאוד גירויים שאני חשופה אליהם, ואני נותנת לזה איזושהי משמעות. זאת אומרת, תהליך התפיסה מדבר פה על שני שלבים שקורים במקביל, שלב החישה ושלב התפיסה. אוקיי? בתהליך התפיסה אנחנו למעשה עדים לשני שלבים שקורים, אחד אחרי השני או אחד במקביל לשני, אני אציג אחר כך מה אומרות הגישות השונות. אנחנו מדברים פה על שלב חישה ושלב תפיסה. מה זה שלב החישה? שלב החישה הוא בעצם השלב הראשון שמדבר על החושים, איך אני שומעת, איך אני רואה, איך אני מריחה, איך אני משתמשת באחד החושים כדי לתפוס את הסיטואציה. אוקיי? זאת אומרת, הראיתי לכם תמונה, השתמשתם בחוש הראייה כדי לפרש את הסיטואציה. אתם רוצים
לשכור דירה או לקנות דירה, אז אחד הפטנטים של אנשים שמוכרים דירות, לפי מחקרים, זה שחוש הריח, לדאוג שהדירה תהיה נקייה, נכון? אבל גם שיהיה ריח של אפייה בתנור, אפילו בארצות הברית הגדילו וזה, אומרים עוגת פאי, אוקיי? זאת אומרת, מסתבר שהחושים משפיעים עלינו באופן מיידי, ואלה מכם שעובדים בחנויות בגדים, יודעים שגם בחנויות בגדים יש חשיבות לריח, שדואגים לבשם את החנות, ויש חנויות שיש להם ריח שלהן, ריח ייחודי שלהן, משהו שבא לגרום לאנשים להשפיע על התפיסה שלהם, להגיד, אני רוצה להיכנס לחנות הזאת, ולעומת זאת, אם הריח לא יהיה טוב, אני לא ארצה להיכנס לחנות הזאת. אז זה השלב באמת הראשוני שפועל אלינו בצורה של תת מודע. תשימו לב שאני לקחתי עכשיו איזשהו תהליך שלוקח לנו בשנייה, אנחנו תוך שנייה מאבדים את המציאות של סביבנו, ואני כאילו עושה על זה עכשיו פאוז וסלו מושן, כמו בתוכניות ספורט שמסתכלים על מהלכים ומפרשים אותם לאחד לאחד, אז זה מה שאני אעשה עכשיו. לקחתי משהו שלוקח לנו שנייה, ואני מסבירה איך זה קורה, כי אתם תראו איך זה משפיע עלינו באלמנטים שונים של מקום העבודה. אז השלב הראשון זה באמת השלב של החושים, אנחנו משתמשים בחושים כדי לתפוס את המציאות, והשלב השני זה השלב הקוגנטיבי, זה השלב שבו אני נותנת פרשנות לגירויים שאני רואה. אני נותנת לזה איזשהו פירוש של תוכן לאותו שימוש בחושים. ריח טוב, חנות נקייה, אני רוצה לקנות בגדים. אוקיי? זה למעשה התהליך שקורה ברצף של שנייה. איך אני תופסת את המציאות. אז אנחנו מדברים על איזשהו גירוי שמזניק אותי או שמתחיל את התהליך של התפיסה, מושך לי את הקשב, לאו דווקא הקשב באוזן, אלא את התשומת לב שלי, שאנחנו מדברים על, על קשב, אנחנו מדברים על תשומת לב שלי לאותה סיטואציה. אני רואה מודעה של קורות חיים, האם אני אענה לה או לא אענה לה, האם אני אשלח את המועמדות או לא אשלח את המועמדות שלי, האופן שבו תהיה מעוצבת המודעה, זה השלב הראשוני. משהו משך לי את הקשב, משהו במודעה תפס אותי, זיהיתי את זה כמודעה שנראית לי אפקטיבית, תרגמתי את זה לכדי, זה ג'וב שנראה לי מעניין, בארגון שנראה לי משמעותי, זה יוביל אותי להתנהגות שאני אשלח את קורות החיים, או לא אשלח את קורות החיים. אוקיי? זאת אומרת, יש פה איזשהו רצף של תהליכים שמובילים אותי להתנהגות רק על בסיס איך שתפסתי את הסיטואציה. זאת אומרת שבתהליך התפיסה, המטרה שלנו, או מה שקורה לנו, זה איזשהו תהליך שבו אני בוחנת, מפרשת איזושהי סיטואציה. יש פה איזשהו עיבוד אקטיבי וסובייקטיבי. חשוב להגיד שתהליך התפיסה זה לא משהו פסיבי שקורה עלינו. נכון שמפעילים עלינו מניפולציות, אז זה קורה בצורה אקטיבית. אני מפעילה איזשהם גלגלים, מה שנקרא במוח, הרבה פעמים בצורה לא מודעת, מביא אותי לאיזושהי פרשנות שהיא סובייקטיבית, ומכאן להתנהגות. וחשוב להבין שהפרשנות היא סובייקטיבית, וחשוב להבין שאין אמת אחת ואין מציאות אחת, וכל אחד יכול לפרש את זה בצורה אחרת, ואני כסביבה של הארגון יכולה לשלוט על האופן שבו היחיד מפרש סיטואציה. ולכן חשוב לי כארגון, אם אני רוצה שהעובדים יעריכו את ההתנהגות, את הסיטואציה הארגונית, אני רוצה שהם יעבדו, ושהם יעבדו בשיתוף פעולה, ושהם ייתנו מעצמם לארגון, אני מבינה כמנהל שחשוב לי לדעת ולהכיר את ההתנהלות הארגונית, ואני יכולה להשפיע על איך העובדים תופסים את העבודה הארגונית. זה לא רק שגייסתי עובדים שהם מאוד חרוצים, אלא לי יש אפשרות לנהל את התהליך. ולכן אנחנו בעצם מדברים על איזשהו תהליך שמתחיל מאוסף של תחושות בודדות. אוקיי, אמרתי לכם חושים, או שאני אוספת לי איזשהו מידע, ומתוך זה אני בדרך כלל מכניסה לי את הנתונים לתוך איזושהי סכמה שמשפיעה עליי על איך אני תופסת את המציאות. למשל, מה כתוב כאן? או מה, התשובה בגוף השאלה, אמרתי מה כתוב כאן, כן? מה רואים כאן? אלה שעוד לא ראו. תאי, אתם רואים את ה-T-I-E. למה לא רואים את זה מיד ובאופן אוטומטי? זה מעורבב עם הרקע, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו בדרך כלל רגילים שאנחנו מסתכלים על גירוי, אנחנו מסתכלים על השחור.
לא על הלבן, אני רואה שמישהו שם עוד מסביר. T, I, E, זה רק התחלה, זה התמונה הפשוטה, חכו, אני הולכת לסבך לכם את זה. אני הולכת להראות לכם איך אנחנו, איך התהליך התפיסה שלנו, קוראים לנו כל מיני תעתועים בו. אז בסדר? כולם ראו את התאי? עדיין לא? לא. לא רואה? וגם את עכשיו רואה, יופי, מעולה. שמאל לימין, כן? כן, אנגלית, English, this is the כיוון. תשימו לב, שוב, למה זה קרה? זה קרה מתוך מצב שבו אני הוצאתי לכם את, את אזור הנוחות, במקום שהמיקוד יהיה על השחור, שזה מה שאמור למשוך את הקשב שלנו, פתאום אתם הייתם צריכים לשים קשב על הלבן שמתמזג עם הרקע ולזהות מה כתוב שם. אז זה דוגמה אחת מן הרבות ממה קורה לנו בתהליך התפיסה. למה בכלל תהליך התפיסה חשוב לארגונים? כבר תוך כדי אמרתי כמה דברים, אבל בואו תנסו רגע לחשוב באיזה שלבים ארגוניים תהליך התפיסה חשוב לארגון. איך הלקוחות תופסים את הארגון? זאת אומרת, חשוב לי כארגון להשפיע על התפיסה של הלקוחות את הארגון. נכון, מה עוד? בגיוס עובדים, האופן שבו אני מגייסת עובדים משפיע, אוקיי? תחשבו על ימי אוריינטציה שעושים לעובדים לארגון, יש משמעות מאוד מאוד חשובה לאיזה תוכן אני מעבירה לעובדים ביום אוריינטציה. וצריך לקחת בחשבון שיש הרבה מאוד מידע שעובד נחשף אליו ביום אוריינטציה, ואיך אני משפיעה על התהליך הזה, כשצריך לזכור שתהליך של גיוס ומיון עובדים זה משהו ש... הולך עם תפקידי ניהול. זאת אומרת, יש פה אנשים שיצא להם לגייס עובדים למקום העבודה? אוקיי. זה, מצד אחד זה משהו שהוא נראה מאוד כיפי, ווואו, אני עכשיו מכריע אם בן אדם יתקבל לעבודה או לא יתקבל לעבודה, אבל יש פה הרבה מאוד אחריות, כי מה קורה אם אני טועה, ומה קורה אם אני לא צודק, ואיך אני תופס את המועמדים, ואיך המועמדים תופסים אותי. סיטואציה של קבלה למקום עבודה, זה אחת הסיטואציות שהכי מזמנת עיוותי תפיסה וטעויות. למה? למה תהליך של קבלה של, של רעיון קבלה זה סיטואציה שמזמנת טעויות בתפיסה? יש לחץ. יש לחץ מצד מי? מצד המתראיין. את אומרת, המתראיין לחוץ, ואז יכול להיות שהוא לא יבוא לידי ביטוי כל כולו. מה עוד קורה בסיטואציה הזאת כשאתם מתראיינים? הזמן הוא קצר. אני לא יכולה לבחון אותו כמו שצריך. ומה מצד המועמד? מה הוא רוצה? הוא רוצה להוכיח, הוא רוצה להתקבל, הוא רוצה להרשים. זאת אומרת שהוא יראה את הצדדים הטובים שלו. הוא לא יגיד, קחו אותי לעבודה למרות שאני לא כל כך דייקן ולא תמיד מגיע בזמן. אף אחד לא יגיד את זה, אוקיי? זאת אומרת שהארגון צריך בזמן קצר, היחיד צריך בסיטואציה ספציפית, לראות איך הוא ממיין את העובדים שלו, איך הוא גורם לזה שיהיו מינימום טעויות תפיסה בשלב הזה, שזו סיטואציה שמזמנת הרבה מאוד טעויות מצידה. הארגון צריך להיות ערני מה מאפיין את העובדים, והעובדים מצידם עסוקים בלהרשים את הארגון. אז כמו שאמרתי, אני רוצה להציג גישה מאוד ספציפית שמדברת על תהליך התפיסה, וזו גישת הגשטלט. מישהו מכיר את גישת הגשטלט? שמע, יודע? גישת הגשטלט זו גישה הוליסטית שבעצם טוענת שאנחנו תופסים את המציאות בתבניות. המציאות שלנו בנויה תבניות, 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 ובתוך, למעשה, בצורה מולדת ובלתי מודעת, אנחנו חיים את המציאות היומיומית שלנו בתבניות. זה לא משהו שיש לי שליטה עליו, אוקיי? אין לי שליטה על המציאות היומיומית, בגלל שבכל רגע נתון אנחנו חשופים להרבה מאוד גירויים, אז הנטייה הטבעית שלנו היא לשים כל דבר בתבניות.
תבנית על בסיס משהו מעבר, תבנית על בסיס משהו שנוח לי, ולמעשה התבניות האלה אומרות שאני לוקחת אוסף של גירויים ויוצרת לי שלם. ועוד מוסיפים ואומרים החוקרים של הגשטלט, שהשלם למעשה גדול מסכום חלקיו. למה הכוונה שאנחנו אומרים השלם גדול מסכום חלקיו? סינרגיה, אתם מכירים את המונח הזה של סינרגיה? שאנחנו מדברים על זה נגיד בעבודת צוות, אז פה אנחנו מדברים על זה שהשלם גדול מסכום החלקים שלו. זאת אומרת, אם עכשיו יש לי מחלקה בארגון שמתפקדת בצורה מאוד מאוד טובה, ואני רוצה לדעת איך לגרום גם למחלקות האחרות לתפקד באותה רמה, שיהיו אותה ביצוע, יהיו אותם ביצועים ואותם התנהגויות, איך אני עושה את זה? השאלה היא, האם אני מעתיקה את אותה שיטת עבודה, את אותה שיטת תגמולים, שמה את אותו בוס, לא מבטיח לי אף אחד מהדברים האלה שאכן כך זה יהיה. אוקיי, זאת אומרת, יש משהו במערכת יחסים בין המנהל לעובדים השונים, בין המיקום של המחלקה, בין סוג המטלה שהמחלקה עושה, שמשפיעה על הביצועים של המחלקה. ולכן אנחנו מבינים שמצד אחד אנחנו תופסים דברים בתבניות, והשלם הוא יותר מאוסף המרכיבים שלו. אוקיי? וזה משהו שצריך להבין ולדעת, כשבתוך זה החוקרים של הגשטלט מדברים על כמה עקרונות שמשפיעים עלינו, שגורמים לנו לתפוס דברים בתבניות. זאת אומרת, מה שאני רוצה לעשות עכשיו, זה להציג לכם את התבניות השונות, את העקרונות השונים, שגורמים לנו, שמשפיעים לנו, עלינו, לתפוס את המציאות בתבניות שונות. אוקיי? אני חוזרת לזה. עוד פעם יש השערות, הימורים, נחושים, מה זה? חלילית. חלילית? אופה, עכשיו הבאנו משהו חדש, שלא היה פה קודם. חלילית. מה עוד? מה נראה לכם התמונה הזו? הזה של העיפרון, הזה של העיפרון. אהבתי, מה זה הזה של העיפרון? המחק, כשהוא מחזיק למעלה. אוקיי, מה עוד? זהו? צינור זה לא? ויתרתם? פחית של חבית בירה? כן? אוקיי. שימו לב כבר משהו שהוא מה שנקרא אופטימי בנושא של התפיסה, למרות שאני הולכת להציג לכם היום ובשבוע הבא כל מיני טעויות שקורות לנו בתהליך התפיסה. למרות הטעויות האלה, מה שנקרא, אנחנו מתכנסים לדברים דומים. ובתוך התשובות שאמרתם פה, יש את התשובה הנכונה, ולמעשה זה זה. זה אכן למעלה של העיפרון. מי בכלל עוד מכם משתמש בעיפרון כזה כדי לדעת לזהות את זה? יש פה כמה טוב, ראיית חשבון וזה, אתם צריכים מחק לעניינים, לתקן חישובים. אז כן, אז מה קרה פה בעצם? למעשה הצגתי לכם גירוי עמום שהוצאתי אותו מתוך הקונטקסט שלו, מתוך ההקשר שלו, ואז היה קשה לזהות מה אנחנו רואים. כמו שאמרתי, מה שאני הולכת לעשות כרגע, זה להציג לכם עקרונות של הגשטלט, שעל בסיסם מושתתת התפיסה שלנו, אוקיי? כשאני אציג את העקרונות האלה, אני כבר אומרת אלה שעוקבים אחריי במצגת, בכוונה הם מוסתרים לכם ולא נמצאים, הכל כתוב לכם אחר כך מסוכם, אני פשוט רוצה להראות לכם את זה, שתראו בעיניים, תחוו את את העקרונות האלה על עצמכם, אוקיי? אז העיקרון הראשון שאנחנו רואים, שאני רוצה להציג, זה רקע ודמות. מה אתם רואים פה? שני האנשים, גביע. מה? יש לנו שני האנשים בפרופיל ויש לנו גביע באמצע. זה בא להציג עיקרון שקוראים לו רקע ודמות. מה אומר העיקרון של רקע ודמות? אמרנו שאנחנו תופסים דברים בתבניות. בסדר? אתם איתי? ראיתם את זה? עוד לא ראית? מה לא ראית? אוקיי. העיקרון של רקע ודמות מדבר על זה שבכל סיטואציה שאנחנו נמצאים בה, יש משהו מרכזי שהוא הדמות באותה סיטואציה, וכל השאר מהווה רקע לסיטואציה,
אוקיי? ואנחנו שמים את הפוקוס שלנו על הדמות הזאת, זה מה שתופס לנו את העין. התפיסה שלנו הולכת לדמות, וכל הרקע נסתר מאיתנו. אנחנו לא מתייחסים אליו ולא רואים אותו. אלא אם אנחנו מגיעים למצבים עמומים. למשל, אני יכולה לומר די בוודאות, שבשיעור הזה, בסיטואציה הזאת עכשיו, אני הדמות, אתם הרקע. אוקיי? לא כי אני עפה על עצמי, שימו לב איך אתם יושבים, תראו איפה אני, העיניים שלכם נשורות אליי, אני מלמד אתכם חומר ואתם קשובים אליי. אם אני אגיד לכם עכשיו רגע לעצום עיניים ולהגיד מה צבע החולצה שזה שיושב מימינכם, לא בטוח שאתם תדעו לענות על השאלה הזאת, אף על פי שזה שמימינכם חבר שלכם ויותר אכפת לכם ממנו, אולי ואתם מכירים אותו יותר. אוקיי? זאת אומרת, אין ספק שאני הדמות אתם הרקע, אבל נגיד שנגמר השיעור, יש לכם עוד שיעור אחריי? לא. הולכים הביתה, מגיעים הביתה, מגלים שחסר זה, הולכים לעשות קניות בסופר, ופתאום בתור בקופה פוגשים אותי. באמת? אתה תזכור מי אני? מה שקורה בשלב הזה, בשלב של הסיטואציה של הסופר, באותו רקע, רגע, אני כבר הרקע, אני לא הדמות. ואז הסיטואציה הזאת, שאתם מכירים שבטח קרתה לכם יותר מפעם אחת, שאתם רואים בן אדם ואתם רואים, מאיפה אני מכיר אותו, מאיפה אני מכיר אותו, מאיפה אני מכיר אותו. אוקיי? מכירים את הסיטואציה הזאת? יואו, זה עומד לי על קצה הלשון, השם שלו. אבל אני לא זוכר את השם, לא זוכר מאיפה אני מכיר, אני רק יודע שאני מכיר אותו. זה העיקרון של רקע ודמות. בכל סיטואציה יש לנו מישהו, יש משהו שמושך לי את הפוקוס, ויש איזשהו רקע מסביב. וכשאני מוציאה את הדברים מהקונטקסט, מההקשר שלהם, אני פתאום כבר לא יודעת מי הרקע ומה הדמות, כמו למשל בתמונה הזאת. כמו למשל בתמונה הזאת, אני לא יודעת אם אתם מצליחים לראות במסך הגדול הזה, את ה... יש פה איזושהי אישה שמסתתרת, פה יש אנשים עם כינור, כל זה בתוך הפרופיל של של האנשים. רואים אותם? כן. מצליחים לראות אותם? פה זה יותר מעצבן בעיניי. הילדה הזאת היא חלק מתוך הפאזל? הילד הזה הוא חלק מתוך הפאזל? כן, לא, אין לי מושג מה התשובה, זה... הילד בטוח לא. אלא אם כן כל הגדול זה פאזל, של פאזל, שמתאר פאזל. והילדה לא בטוח אם מתוך הפאזל או לא מתוך הפאזל. יש לא מעט כאלה ציירים שסביב הנושא הזה של האשליות אופטיות, אם אתם מכירים את אשר, אוקיי? הנה עוד אחד, הדלת הזאת היא פתוחה או סגורה? היא פתוחה, לאיזה כיוון? כיוון הזה או לכיוון הזה? לצד הזה או לצד הזה? איפה מערב? לכיוון מערב. אוקיי, עיקרון נוסף זה עיקרון הקרבה. שמתי לכם פה מקבץ של נקודות, וסביר להניח שאם אני אשאל אתכם, אתם תראו את זה כמלבן, את זה כשורות ואת זה כארבעה טורים, אוקיי? נכון? סביר להניח שככה אתם מסתכלים על זה, כשבעצם זה 16 נקודות בכל אחד מהמצבים. לקחתי 16 נקודות, רק כל פעם קירבתי חלקים אחרים מהם. וזה משהו שמתייחס לנטייה שלנו, אנחנו נוטים לשים דברים בתבניות, לתפוס דברים על בסיס הקרבה ביניהם. אתם מגיעים שוב לסיטואציה של מקום עבודה חדש, למסיבה הראשונה, לאירוע הראשון שיש לכם, ומאוד חשוב לכם, לימדו אתכם שהקטע של הנטוורקינג והמינגלים הוא מאוד חשוב, אתם רוצים לחבור לאנשים, איך אתם יודעים למי לפנות, איך אתם יודעים למי לדבר, אנשים שאתם רואים קרובים אחד לשני, הרבה פעמים אתם לא תקשו אליהם, נכון? כי תניחו שהם מקורבים אחד לשני. אנשים שהם במרחק, אז תגידו, אוקיי, אני יכול פה להשתלב בשיחה. מנהלים, הרבה פעמים משתמשים בעיקרון הקרבה הזה, כן או לא. האם אני יושב בסמוך לעובדים שלי או לא? איזה מסר זה מעביר לעובדים שלי? האם אני קרוב אליהם או לא קרוב אליהם? מסתבר שזה בתת מודע משפיע עלינו, על איך אנחנו תופסים את הבוס שלנו, המיקום שהבוס שלנו נמצא, אוקיי? ולא יודעת אם מישהו מכם יצא לו לעבוד בארגונים גדולים, כשזה ארגונים גדולים ויש כמה קומות, אז בדרך כלל יש את קומת ההנהלה,
נכון? שאיפה היא נמצאת קומת ההנהלה? למעלה, גם יש משהו משמעות היררכית, הם למעלה, אנחנו למטה, וזה משהו שמבחינת התפיסה, בצורה לא מודעת, משפיע על ההתנהלות שלנו, משפיע על איך שאנחנו תופסים את הארגון, על איך שאנחנו תופסים את המנהלים שלנו, על זה שאחר כך, על איך אנחנו פונים למנהלים שלנו, והרבה מנהלים אומרים, אבל אני לא מבין, יש לי מדיניות דלת פתוחה, ואני שולח מיילים, ואני מזמין את העובדים שלי לבוא ולהציג בעיות ולהציג עניינים, והעובדים לא משתמשים בהזדמנות הזאת. למה? כי הם לא מרגישים את הקרבה הזאת. יש משהו מבחינת המיקום שיוצר את הקרבה. דבר נוסף, זה עיקרון הסגירות או עיקרון הרציפות, ופה אנחנו מתייחסים לנטייה שלנו להשלים פרטי מידע חסרים. זאת אומרת, אנחנו חיים בתקופה שבה יש סביבנו כל הזמן גירויים, והקשב שלנו לא הולך לדבר אחד כל הזמן. שימו לב עכשיו, למשל, כמה מכם קשובים אליי, וכמה מכם קשובים אליי, תוך כדי שהעיניים שלהם נמצאות באיזשהו מסך, קטן או גדול. אוקיי? עכשיו, יש איזושהי אמונה, שגם אם אתם תדברו, זה גם חלק מכמה אתם איתי, אבל יש איזושהי אמונה שאנחנו באמת יכולים גם לדבר, גם לכתוב, גם להיות במסך וגם לשמוע. עכשיו, הנושא של חלוקת קשב הוא מאוד מאוד מוגבל, בטח ובטח שיש לנו פיתויים ממסכים שונים, והנטייה היום להיות מחוברים כל הזמן למסך, נכון? גם כשאתם יושבים עם חברים, אתם עם הטלפון ביד, תוך כדי, אבל אני שומע מה שאומרים לי, בטח, אני מבין מה שאתה אומר לי, ואנחנו שומעים חלקי דברים ואנחנו משלימים את זה, וצריך פה להיזהר איפה אתם באמת משלימים נכון, ואיפה אתם לא משלימים נכון, וזה קורה הרבה פעמים בזוגיות, שיש איזשהו שלב, שאחד מבני הזוג מתחיל להגיד משהו, והשני משלים אותו, והוא אומר, אבל זה לא מה שהתכוונתי להגיד. לא, לא, אני יודע מה רצית לומר, תיזהרו, זה מלכודת מאוד מאוד בעייתית, שמשלימים למישהו לפני שנותנים לו הזדמנות. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד, שאנחנו סוגרים דברים על בסיס חלקי מידע, יש לי את ההתחלה, יש לי את הסוף, חסר לי את האמצע, ואני משלים את הפרטים למרות המידע החסר. שוב, בסלולרי, נכון? אנחנו כותבים הודעה, או שיש לי את T9 הזה שעושה את התיקון שגיאות אוטומטי וכותב משהו אחר לגמרי, או שאני כותבת בשגיאות, זאת אומרת, לא שגיאות כתיב במקום ח' חף, אלא במקום ח' אני עושה את הלמד או מה שליד זה, ועדיין האחר מבין אותי. איך אתם מבינים? אנחנו משלימים את החסר. העין שלנו יודעת להשלים שלם על בסיס חלקי מידע. עיקרון הדמיון. מה אומר עיקרון הדמיון? פה אנחנו מדברים על הנטייה שלנו להשלים על בסיס דברים שדומים אחד לשני. מה השאלה הראשונה שאתם שואלים שאתם מגיעים לסיטואציה חדשה ואתם צריכים להכיר אנשים חדשים? איך קוראים לך? ואחר כך? מי אז האנשים אתם מכירים? בן כמה אתה? יש לך רכב? למה ישר לטרמפים? איפה אתה גר? איפה שירת בצבא? מתוך איזושהי תפיסה, יש לנו תפיסה, אם כולנו גרים בירושלים, אז אנחנו כולנו דומים. זה מיד נותן לנו קרקע לדבר עליה. נכון. אבל זה נכון? כל האנשים מירושלים דומים? אוקיי? איפה רואים את ההבדל? כשטסים לחול, כשמטיילים בחול, אתם פתאום נעשים חברים של איזה ישראלי שבארץ בחיים לא הייתם מדברים איתו, לא הייתם מתקרבים אליו. אבל זה שהוא ישראלי ואתם ישראלי, ושניכם עכשיו לא יודעת מה מחפשים, איך מגיעים, איך מתפעלים את הסאבווי, אז זה עוזר. מה בצבא? נכון, גם בצבא. זאת אומרת, יש איזשהו משהו שהדמיון מרגיע אותנו. זה שאני חושב שהבן אדם דומה לי במשהו, זה יעזור לי לתקשר איתו, זה יעזור לי לתפוס אותו בצורה יותר חיובית. אבל זה לא נכון לחשוב שכל האנשים לא יודעת מירושלים הם אותו דבר, אלה ששירתו בצבא באותה יחידה הם אותו דבר, או אלה שהם בני אותו גיל הם אותו דבר. אוקיי? ויש פה איזשהו משהו שארגון צריך לשים לב אליו מבחינת
דמיון והמידע שאני מקנה. אחד הסיטואציות שבהם עיקרון הדמיון גם בא מאוד לידי ביטוי, לא נראה לי שאתם שם, אבל אתם תגיעו לזה יום אחד. אחת הסיטואציות המאתגרות והמרתקות זה השלב שבו אתם הופכים להיות הורים. יש לי פה הורים? אין לי פה הורים. איזה בדרך, איזה זה. אז עוד לא בדרך, אתם עוד לא חושבים על זה, אבל יום יבוא ותהפכו להיות אבא, אמא. איזה הורים תהיו? טובים. איך אתה יודע שתהיה הורה טוב? לא יוכל להגיד לא. אין לכם מושג איזה אבא או אמא תהיו. אחד האתגרים זה לדעת איזה הורה אני אהיה. אני לא יכולה לדעת. באמת, באמת שאי אפשר לדעת איזה הורה אתה תהיה עד שהופכים להיות אבא אמא. זה נכון שיש לי, אני רוצה להיות כמו אמא, אני שהייתי כמו אבא שלי, יש דברים שאני לא אהיה כמותם, יש לי איזושהי תמונה. אבל אני רוצה להגיד לכם שיש לנו איזושהי תחושה מאוד אידיאלית, שאני אתחבר מיד לתינוק הזה ברגע שהוא ייוולד. וזה קצת בעייתי. זאת אומרת, נולד הילד הראשון, במיוחד זה קורה בראשון, אבל זה קורה גם בבאים. ואני לא יודעת כל כך איך להתייחס לתופעה הזאת, ואני מפחד עכשיו להגיד את ההמשך טוב, אבל הילדים שלי לא מסתכלים על הצילומים. יש איזה חמישה סגנונות של תינוקות, אוקיי? זאת אומרת, יש את הארוך, יש את הקצר, יש את הפחוס, יש את הברור, תינוק ברור, מכירים שאומרים את זה תינוק ברור, וזה, ואתה מסתכל על התינוק הזה, על הילד הזה, ואתה צריך עכשיו לאהוב אותו, ולפנות לו את כל הזמן שלך, ולהתחבר אליו, הוא שינה לך את כל המערך המשפחתי, גם הסבים, הסבתות, כולם מסתכלים על יצור הזה שנולד, ואז מתחיל הדבר הבא. יש לו את האוזניים של דוד חיים, יש לו את העיניים של דודה אסתר, והאף זה בדיוק שלך או שלו. למה אנחנו עושים את זה? כי מסתבר שמבחינת התפיסה שלנו זה מקטין לנו חרדה ברגע שאני מוצאת נקודות דמיון, ואני כבר אומרת לכם, כשיבואו הצד שלה, תסכימו שהתינוק דומה לצד שלה, ושיבוא הצד שלו, תסכימו שהוא דומה לצד שלו, זה יקנה לכם זכויות בייביסיטר. תכף ומיד. אז עיקרון הדמיון, שוב, שימו לב שהרבה מאוד מהארגונים דואגים גם לקבץ אנשים שדומים אחד עם השני. שירות לקוחות, אחת העבודות המאתגרות ביותר, במיוחד טלמרקטינג, מה הם תמיד מבטיחים במודעות דרושים? סביבת עבודה דינמית ומאתגרת, בונוסים עם אווירה צעירה וכלילה. למה? כי העבודה היא לא פשוטה. לוקחים בחשבון שהעבודה היא לא פשוטה, אבל אם אני אדאג לדאוג לכם לסביבה של אנשים שדומים לכם, אז יהיה לכם כיף ביחד. אז זה עוד איזשהו משהו ששם לנו בתבניות את התפיסה שלנו. הנה עוד קצת דברים, תעתועי תפיסה. פה, כן, בין הקוביות אין עיגולים אפורים באמת, כן? אבל אתם רואים עיגולים אפורים, נכון? בין ה... טוב שכך. אני גם הזווית הזאת לא רואה, אבל כשמסתכלים בה ממול, אמורים לראות, אין פה כלום. אנחנו עם הרציפות הטובה השלמנו לנו את החסר. כאן גם אני לא מתעמקת בזה, זה באיזשהו שלב הזה. האפור פה נעלם למראית העין. אוקיי, ואפרופו רקע ודמות, אוקיי, היה לנו קודם רקע ודמות. תשימו לב איך דברים נתפסים באופן אחר, על רקע אחר. הוורוד הזה והוורוד הזה הוא אותו דבר, הירוק הוא אותו דבר, אבל זה נראה לנו כהה בעיר על בסיס הרקע השונה שהדבר מופיע לאורו. מה אתם רואים פה? מה אתם רואים פה? קובייה, אם מישהו כבר ראה קובייה, השאר אמרו משושה. גם פה יש קובייה, למה ראיתם את זה מיד משושה? מה ההבדל בין הקובייה הזאת לקובייה הזו? הזווית שזה מוצג. נכון. פה זה קובייה קלאסית, נכון? כאילו, אם הייתי עכשיו מבקש מכל אחד לפתח את המחברת שלו ולצייר קובייה, כך הייתם מציירים קובייה. פה זה מה שנקרא קובייה למתקדמים.
בזווית כזאת. למה זה קרה לנו? ואתם חשבונאים ואתם טובים, יש לכם תפיסה מרחבית והנדסית ומתמטית וריאלית וכל הדברים האלה, מיד הייתם צריכים כולם להגיד קובייה וקובייה, ולרוב אמרו קובייה ומאויין. משושה. משושה הייתה תשובת הרוב. אבל היה פה מישהו שאמר מיד קובייה וקובייה. תותח, תומר, לא? מה שאני רוצה להגיד, אחת הסיבות שהתפיסה שלנו קורית ככה, היא בגלל קיבולת מוגבלת. וכשאנחנו מדברים על קיבולת מוגבלת, אנחנו מדברים על זה שיש גבול לכמות המידע שבן אדם יכול לקבל ברגע נתון. אנחנו חשופים להרבה מאוד גירויים בו זמנית. אוקיי, אתם יושבים עכשיו על כיסאות, נוח לכם, לא נוח לכם. יש רעש מבחוץ, יש רעש מאלה שבכל זאת מתעקשים לדבר שם בסוף. יש, אני צריך לכתוב, אני צריך להקשיב. יש לי איזה התראת וואטסאפ שקופצת לי ואני כן אהיה קשוב, לא אהיה קשוב. אנחנו הולכים לדברים הפשוטים והמוכרים. הקיבולת המוגבלת אומרת שיש עומס של מידע, אוקיי? כמו צינור, מחברים צינור לברז, פותחים זרם מים, פותחים זרם מים, פותחים, פותחים, פותחים. יש איזשהו שלב שהצינור מתנתק מהברז, כי הזרם חזק לו מדי. זה המצב שהדברים מתבלבלים לו בתוך התפיסה, יש עומס מידע, אוקיי? ממש אתם מכירים את זה שכבר הראש מתפוצץ לי? זה קורה לכם, באיזה קורס זה קורה לכם? חשבונאות. באיזה חשבונאות? תוך של שעות של מבחן, יש שלב של וואו, רגע, המוח כבר עוד שנייה מתפוצץ, זה בגלל שיש קיבולת מוגבלת לכמות המידע שאנחנו יכולים לקלוט, ומכאן שאנחנו בדרך כלל נלך לצורות הפשוטות. הנה עוד סיטואציה ככה מעורפלת, יש פה שתי דמויות בתמונה הבאה. מי רואה את האישה הצעירה? מי רואה את האישה המבוגרת? מי רואה דבר אחר לגמרי? אוקיי, יש פה אישה צעירה ויש פה אישה מבוגרת. אני רגע נותנת לכם להתקשקש עם זה ולראות מה אתם רואים. מי שרואה רק את הצעירה שינסה לראות את המבוגרת, מי שרואה רק את המבוגרת שינסה לראות את הצעירה. כולם עכשיו הצליחו לראות את הצעירה והזקנה? אוקיי, למה הראיתי לכם את זה? איך זה קשור אלינו? ומעבר לזה? אוקיי, כל אחד הדרך שהוא תופס, המהירות שהוא תופס, מה שהוא רוצה להתמקד. אוקיי, יפה. והקיבולת המוגבלת. שימו לב, תשימו לב, שאתם לא יכולים לראות את הצעירה והזקנה בו זמנית. ראיתי שיש כאלה שעשו ככה וככה וככה ו... כל התנועות של זה להסתיר את הפרצוף כדי לראות פעם את הצעירה ופעם הזקנה, וחלק מכם, ברגע שהם הצליחו לראות את ה... נגיד ראו את הצעירה ולא הצליחו לראות את הזקנה, ואז פתאום ראו את הזקנה, פתאום לא מצליחים לראות את הצעירה מחדש, אוקיי? עכשיו, למה אני מראה את זה? אני מראה את זה מכמה מניעים. אני מראה את זה כדי לעזור לכם באמת, שזה יחרט לכם במוח, שאין אמת אחת. ואנשים מסתכלים על אותו דבר, וכל אחד רואה משהו אחר. והרבה פעמים קשה לראות את הצד השני. תחשבו כשאתם נמצאים בוויכוח, כשאתם עכשיו נמצאים בוויכוח, וכל אחד יש לו את האמת שלו, כל אחד ממוקד בזווית שלו. אתה עכשיו צריך לשכנע את הצד השני שהצד שלך הוא הנכון. בשביל זה, אתה קודם כל צריך להצליח לראות את הצד של השני, אוקיי? תשימו לב שאנחנו צריכים לדעת לראות גם את הצעירה וגם הזקנה. ומה שנקרא, אנחנו הרבה פעמים נותנים לאנשים, יש אנשים שלא נותנים לאמת לבלבל אותם. הם מסרבים לראות את הזקנה או את הצעירה, whatsoever. יש להם רק את התמונה האחת שלהם. ולכן זה צריך לשים לב שיש משהו שהוא בכלל חושי גנטי, שעוד לפני שאנחנו מתחילים את הוויכוח הוורבלי המילולי, משהו השפיע על איך שאנחנו תפסנו את המציאות. וצריך לשים לב שלכל מציאות יכולים להיות יותר מצד אחד, וצריך לראות איך אני מצליחה להתחבר לצד האחר, לזווית האחרת. זה חשוב מאוד באינטראקציה הבין אישית, במיוחד בארגונים, במיוחד אם אני באימות מול
לקוח, אם אני עכשיו באה לעובדים שלי ויש לי איזשהו דין או דברים איתם, צריך לראות איך עושים את החיבורים האלה. אוקיי, זה עוד דוגמה קלאסית לקיבולת המוגבלת. צד אחד זה ברווז, צד אחד זה ארנב, זה יחסית קל, אל תגידו לי שאתם לא רואים. צד אחד ברווז וצד שני ארנב. זה לא זה. זה אחד הציורים הקלאסיים שהגשטלט משתמשים בהם. בדיוק, אמר לך נכון. עכשיו תסתכל לכיוון ההפוך. הברווז הוא לשם, הארנב הוא לשם. פטיש. אתה רואה שואל שוב? לא רואה. אחר כך נחזור לזה. בהערכת זמן נחזור לזה. אוקיי, מה אתם רואים פה? יאללה, ריכוז. מי הראשון שלי? אופה, מי אמר? החזרתי. מה עשיתי לכם? בלי 4 שעות מבחן תכף יתפוצץ לכם הראש. כן, אני מראה לכם גירויים ושואלת מה זה. שימו לב, מה ההבדל בין התמונה הזאת לתמונה הזאת? אוי, לזאת. מה ההבדל בין זה לזה? פה הכל בשחור. ויש פה פי. אתם לא רואים פה את הפי, נכון? צריך את זה כדי לראות את הפי. אחד ההסברים הנוספים של הגשטלט, אחד ההסברים הנוספים של הגשטלט לטעויות תפיסה שקורות לנו, מה שבעצם רציתי להראות לכם בשחור והכתום, זה להראות לכם הסבר נוסף למה משפיע על התפיסה שלנו, וזה הנושא של הקשב. איפה הקשב שלי הולך בסיטואציה מסוימת? והקשב, כמו שאמרתי לכם, הולך, העיניים שלי ממוקדות במה שבולט, ברור וצועק. ככל שמשהו צועק יותר חזק, ככה הוא יבלוט יותר, לטוב או לרע. אתם הולכים לרעיון קבלה, לדינמיקה קבוצתית, מאוד חשוב לכם להתקבל למקום העבודה שאתם מתראיינים אליו. אתם רוצים להיות שכירים, שיזכרו אתכם ושיזכרו אתכם ויקחו אתכם. גם אחר כך במקום עבודה יש עוד כל מיני אנשים שעובדים איתכם ועושים את אותה עבודה. אתם הולכים להיות סטאג'רים, ראיית חשבון, אתם יודעים כמה כמוכם יש? הרבה מאוד. הרבה שואלים. והשאלה, איך אתם מושכים את התשומת לב של החברה שבה אתם עושים את הסטאז' שתיקח אתכם אחר כך כעובדים קבועים, בהנחה שאתם רוצים, אוקיי? תלכו לעשות סטאז' באחד מאיפה אתם מתכננים לעשות? מ-EY? קסלמן. כבר סגרתם? אוקיי, חלק כן, חלק לא, מי שעוד לא, אז יאללה להתעורר, מה שנקרא. אחד מהביג פורס, מתוך איזושהי כוונה שבאמת ייתן לכם התנסות, ניסיון, מתוך איזושהי הבנה שזו חברות בינלאומיות שיכולות לתת לכם קשרים ולהמשיך הלאה גם לתחומים שונים וגם רלוקיישנים אם אתם רוצים, אז אתם רוצים לבלוט. אתם יודעים כמה כמוכם מתחילים סטאז' כל שנה? איך אתם מושכים את הקשב באופן כזה שאתם תהיו הכתומים, שיראו אתכם, שיתייחסו אליכם? אז צריך לראות איך עושים את זה, כיוון שלבלוט זה לא תמיד דבר טוב, כן? אפשר לבלוט לטוב ואפשר לבלוט לרע. והשאלה איך אני מושך את הקשב, ואתם צריכים להבין שהקשב שלנו פועל בצורה די אוטומטית. באמת אנחנו הולכים למה שמוחצן ומה שבולט, אנחנו חושבים פשוט, ומה שהכי בולט לנו, מה שהכי צבעוני לנו, אנחנו הולכים אליו. אבל הרבה פעמים זה קשור גם לתחומי עניין, כי זה קצת כמו שאני הולכת עכשיו לאיזשהו אירוע, ואני יודעת שבאירוע הזה נמצא מישהו שחשוב לי, או ברמה האישית או ברמה העסקית,
אז זה כמו שמעממים בסרטים, וכל הדמויות הן עמומות כאלה, ויש דמות אחת שבולטת, אני רואה רק אותו. הוא הופך להיות לי באותו, כל הקשב שלי הולך ליד, אליו, ולא לדברים אחרים, המיקוד שלי הוא עליו. וזה הרבה פעמים תלוי בתוכן, וזה הרבה פעמים תלוי בבולטות. מאוד מאוד חשוב, רק צריך לשים לב על מה שמים את הבולטות, ולא סתם היום אנשים יותר רואים סרטים ויותר צופים בטלוויזיה מאשר קוראים ספרים. אוקיי, מה ההבדל מטלוויזיה לסרט, לספר? ויזואלי, דמיון. יש פה כאלה שקוראים ספרי ככה קריאה בכיף, בפנאי. זה לא צריך להתבייש, זה טוב אפילו. זה אפילו מומלץ. זה מפתח את הדמיון, זה מפתח את החשיבה. ואתם מכירים את זה, אלה הארבעה שהרימו לי ידיים, שהם קוראים ספרים, שפתאום הספר יש עליו סרט. מה קורה בדרך כלל הארי פוטר, למשל? סיוט, משווים, מתאכזבים. בספר יש, מה? יש לי את התמונה של הדמויות. זאת אומרת, כשאני קראתי את הספר, אני יצרתי לעצמי דמות, איך הבן אדם צריך להיות, איך הוא נראה, איך הוא זה. ופתאום כשאני באה לסרט, אז מה זה? זה דמות אחרת בכלל ממה שהיה לי בראש. אבל מצד שני, אם אני רוצה להעביר מסר קליט ומהיר לקהל שלי, אין כמו טלוויזיה כדי להעביר את המסר בצורה הכי מהירה והכי קלה, כי הקשב הוא חד, ממוקד ומאוד מאוד צבעוני וצועק. אוקיי? מאוד קל למשוך ככה את העין של מי שאני רוצה. אוקיי? ולכן צריך לשים לב שהתפיסה שלנו בתבניות, יש כל מיני גורמים או כל מיני עקרונות שמשפיעים על התפיסה שלנו, רקע ודמות, קשב, קיבולת מוגבלת, וכדי לסכם את החלק הזה, אני אעביר לשקף הבא, וכל אחד עם עצמו, במשך 10 שניות, יכתוב את מה שהוא רואה שם, לא יגיד את זה בכל רם, גם אם מישהו יקלוט שם משהו שלא זורם, והנה כבר מיקדתי את תשומת הלב שלכם והקשב שלכם לחפש מה לא בסדר בשקף הבא, ויחד עם זאת, 10 שניות, אני מראה שקף, כל אחד כותב מה שהוא רואה, כותב. לא אומר את זה בכל רם. בסדר? מצידי תכתבו גם על המחשב ובטלפון, לא להגיד בכל רם מה שאני מראה. בסדר? מוכנים? ו... מה היה כתוב שם? מה כתוב שם? עין רוצה לראות את מסיבות. אדון שואל, רגע. העין רואה רק את מה שהיא רוצה לראות. את. העין רואה רק את. העתקת? את אחד. אוקיי? לא רואים את העת השני. וזה משהו שצריך לקחת בחשבון שוב. אנשים עובדים, תלויים בעובדים האחרים, העין רואה מה שנוח לה לראות, העין מתעתעת בנו ומשחקת לנו ומשפיעה עלינו, אנחנו צריכים להיות ערניים לזה בתהליך התפיסה. הנה עוד כמה, עכשיו אלה שעוקבים אחריי, עכשיו חזרתי למצגת, עכשיו אתם יכולים למצוא את זה במצגת, למעשה הקווים פה הם אותו דבר, הקווים האלה רק עיקרון הרקע ודמות הם כל פעם נראים בגודל אחר, הכל יחסי, האפס הזה והאפס הזה של האמצע זה אותו גודל של פונט, רק שהוא פעם אחת נראה גדול ופעם אחת נראה קטן, כי הוא על רקע אחר. אוקיי, אתם מצליחים לראות? אז כמו שאמרתי, למעשה הצגתי לכם את עקרונות שונים שמשפיעים על זה שאנחנו תופסים בתבניות, רקע דמות, הקבצה, קיבולת מוגבלת, קשב, יש לכם את זה גם כתוב. פה שמתי לכם ורסיה של הצעירה והסקנה ושל מה שהיה לכם קודם של הפרופיל של שני אנשים והקנקן. הנה עוד דוגמה לרקע ודמות, איך אנחנו, פעם זה צדיק, פעם זה 3, פעם זה O, פעם זה 0, איך דברים משנים משמעות על רקע אחר. עובד יכול להיחשב מצוין במחלקה אחת וגרוע במחלקה אחרת, כי זה תלוי על איזה רקע הוא נמצא ואיפה הוא, מי האחרים שנמצאים איתו באותו צוות. אנחנו מנסים להיות כמה שיותר אובייקטיביים, אבל זה משפיע עלינו. אין מה לעשות, הכל יחסי וזה לגמרי משפיע על השיפוט שלנו.
פה יש לכם את העקרונות כתובים גם. אז אם אני מסכמת את גישת הגשטלט, מה שאני רוצה למשוך את תשומת לבכם, שבעצם היחס בין רקע לדמות הוא משתנה. הוא לא קבוע כל הזמן, כמו שתיארתי לכם קודם וכמו שהראיתי לכם, אמנם אנחנו תופסים בתבניות, ואמנם אחת באוטומט שלנו זה מה שמרכזי תופס את הדמות והשאר רקע, אבל זה לא כזה חד-חד ערכי, ולפעמים הדברים משתנים, וזה תלוי התוכן והנושא, ועל ידי זה שאני בוחרת על מה לשים את הקלט, אני מצמצמת את הדברים, כמו צינור, אני רואה דרך ספקטרום מאוד צר, והרבה פעמים אני מפספסת את הדברים שמסביב, אני לא רואה את זה. וזה מביא לזה שהתפיסה שלנו היא סלקטיבית, וחלק מהדברים אנחנו בכלל לא רואים, אנחנו לא מודעים לדברים שנמצאים סביבנו, כשהם קורים בזמן אמת, בגלל שהקשב שלי הלך למשהו אחד, ולא ראיתי את הדברים שקורים מסביב. העובד שעובד איתי הוא מישהו שאני קיבלתי עליו המלצה ממישהו אחר שאני מאוד מעריכה, אז אני לא שמה לב לטעויות שהוא עושה, כי אני כל כך מעריכה אותו ואני כל כך מחשיבה אותו, שאני צובעת את הכל תחת מה שהחלטתי לשים את הקשב שלי עליו. ואם אנחנו חוזרים בחזרה לנושא של התפיסה, אז צריך לזכור שתפיסה תלויה בהקשר של מה שהיא מגיעה, דברים, התהליך הוא סובייקטיבי, וזה לא אך ורק תלוי בתהליכי חישה פיזיולוגיים. יש פה איזשהו תהליך שמתערב בתוך התהליך, זה לא רק הגורמים הפיזיולוגיים. יחד עם זאת צריך להיות מודעים לזה שהסביבה משחקת תפקיד משמעותי בתפיסה שלנו, ולארגונים יש כוח להשפיע על איך העובדים תופסים את הארגון שלהם. הדרך שאני אעצב את הארגון, אעצב את העבודה, אבחר את שיטת התגמולים, אבחר את ההדרכות שאני עושה לעובדים, יכול להשפיע על איך שהעובד יתפוס את הארגון ויתפוס את העבודה שלו, ויש לזה המון המון משמעות. אני יכולה לשאול אתכם איך בחרתם, איפה אתם רוצים להתמחות, או איפה סגרתם, עוד לא סגרתם, ואתם תראו שיש כל מיני גורמים שהארגונים האלה ניסו לשדר לכם, ובגלל זה אתם שם, וזה לא רק בגלל הכסף, אוקיי? כי אתם לא הולכים להתמחות רק במקומות שנותנים כסף, אתם בעיקר הולכים למקומות שמה? אתם מאמינים שיתנו לכם? תנאים, ניסיון, שורה שווה בקורות חיים, נכון? כי אם אחר כך אני אגיד שהתמחיתי אצל אחד מהביג פורס, ידעו איפה התמחיתי, ולהתמחות שלי תהיה משמעות. זה משהו שהארגונים האלה רוצים להעביר לכם את זה כמסר, ובעצם לגרום לכם להבין שוואו, אני התקבלתי להתמחות בחברה הזאת או בחברה אחרת, ועצם זה שזה זכיתי בזה, זה יגרום לי להתנהג בצורה מסוימת לארגון. זה איזשהו מסר שהארגון רוצה להעביר. מה שאני רוצה להראות לכם עכשיו, שוב דרך איזשהו מבחן שנקרא מבחן סטרופ, להראות לכם, כשהתחלתי את השיעור דיברתי על זה, שתהליך התפיסה מורכב משני שלבים, נכון? שלב החישה ושלב התפיסה, שלב פיזיולוגי ושלב של עיבוד קוגנטיבי. ונשאלת השאלה, מה היחסים בין השניים? מה קודם למה? מה מופיע קודם? ואיך זה בעצם אחד משפיע על השני? אז מרגע שאני אגמור להגיד את ההנחיה, מה שאני ארצה שתעשו, שמלמעלה למטה, בטור הזה, תגידו את הצבעים ברצף, את הצבע שבו הריבועים צבועים. אני מכירה את זה של השם. רגע. זה השלב הזה. בבקשה. לא שומעת אתכם. יפה. אין לי פה עברי צבעים. כולכם אמרתם נכון את השמות של הצבעים שהריבועים צבועים בהם. מעולה. עכשיו, הרשימה השנייה. בבקשה, מרגע שאני אומרת, פשוט תקראו את המילים שכתובות שם. מעולה. כולכם יודעים לקרוא עברית. גם את זה הוכחתי. מעולה. עכשיו, אני אעבור לשקף הבא. אתם תתחילו מצד ימין למעלה, ותרדו למטה, למעלה, למטה. כזה, אוקיי? יהיה לכם רשימה של מילים. ובבקשה תגידו בכל רם את הצבע שבו צבועה המילה. אוקיי? ברורה הנחיה? הצבע שבו צבועה המילה. גו. אופה, מה קרה?
כמעט הרסת לי. כיתה טיפולית נעשיתם פתאום. מה קרה? למה זה מבלבל? מה? רגע, הם עוד שמה. אופה. עכשיו אני אראה לו עוד פעם את הצעירה והסקנה, ואני אראה ישר את הצעירה. מה קרה פה בעצם? מה ההבדל בין זה לבין הדברים הקודמים? שמתי לכם מילים שיש להם משמעות, אבל לא סתם מילים שיש להם משמעות, משמעות של הצבע. בלבלתי אתכם, ואף על פי שאנחנו, הראיתי לכם גירוי, אוקיי? ואם אנחנו מתחילים מהגירוי הפיזיולוגי, אז אני רואה את הגירוי, אני מגיב לו. אבל פתאום משהו השפיע על איך שאני תופס את הגירוי. אם הייתי נותנת את הרשימה הזאת לקבוצה של תיירים שיש לנו פה עכשיו מסין, היו אומרים את הצבעים בלי בעיה, לא הייתי מבינה גם מה שהם אומרים, האמת, אז הם יכלו להגיד מה שהם רוצים. אבל זה, התוכן של המילים לא היה משפיע עליהם, נכון? אותו דבר פה, אלה תמונות שהוצאתי במו עמלי מהאינטרנט של שוקולדים. אלה הכל שוקולדים, ונשאלת השאלה, זה בסדר, זה בסדר, מי אוכל את ה... כן, אני לא יכולה לגעת בזה אפילו. את השוקולד הזה. או את השוקולד הסורטני שיש לנו שם. זה שוקולד, רק מה? זה קצת קשה לנו לחשוב שאני אוכל שוקולד שהוא דבורה. אולי אני אקץ. מה אני מנסה להראות לכם פה? מה שאני מנסה להראות לכם זה בעצם את הסדר של מה קודם למה. אמרנו שתהליך התפיסה מכיל שני שלבים. יש לו את השלב של החושים, אוקיי? זוכרים איך פתחתי את השיעור? זה לא היה מזמן. יש החושים שמשתתפים בתהליך התפיסה שלנו, ויש את המוח, את העיבוד הקוגנטיבי שאנחנו עושים לתפיסה. ויש גישות שונות שמדברות מה קודם למה. לא מעט גישות מדברות על זה שאנחנו מתחילים מלמטה למעלה, שאני מתחילה מהחושים, ואז מגיע העיבוד התפיסתי. אני אומרת לכם, מראה לכם איזשהו דף שיש בו שני קווים כחולים ובאמצע יש מגן דוד. אז אתם יודעים שזה דגל ישראל, ואז אם אני פתאום זה יהיה זרוק על הרצפה, כנראה שזה יפריע לנו. אוקיי? אם זה ישרפו את זה, זה עוד יותר יפריע לנו. למה? כי יש לי איזושהי תבנית מלמעלה של דגל ישראל, של איך זה צריך להיות, ואני מורידה את זה למטה, אוקיי? השלב שבו אתם ראיתם את השמות של הצבעים שצבועים בצבע אחר, התבניות שיש לכם במוח הפריעו לכם להפעיל את החושים שלכם, שזה המלמעלה למטה. אתם מכירים את זה שרואים סרט, ואתם קוראים את הכתוביות, זה בסדר, אם הסרט באנגלית, צרפתית, ספרדית, וזה לא שפת האם שלכם. אבל למה סרט ישראלי אנחנו קוראים את הכתוביות? אנחנו לא אמורים לקרוא את הכתוביות בסרט ישראלי, נכון? אנחנו מבינים עברית. אבל העין שלנו איכשהו נמשכת לשם. אז התפיסה היא מלמטה למעלה או מלמעלה למטה. חוקר בשם נייסר נותן פתרון לזה, כשלמעשה אנחנו מדברים על זה שהתפיסה שלנו מושפעת קודם כל מהגירוי, אוקיי? ממה שאני רואה, מהתוכן שלו, מהמשמעות שאנחנו נותנים לזה, ומההקשר של איפה זה נמצא, אוקיי? זאת אומרת, הגירוי, התוכן וההקשר משפיעים על איך אני תופסת את התהליך. כשאנחנו מדברים על מלמעלה למטה או מלמטה למעלה, אמרתי פעמיים אותו דבר, מלמטה למעלה או מלמעלה למטה, למעשה נייסר אומר שאנחנו נמצאים באיזשהו תהליך מעגלי. זאת אומרת, כשאני חווה משהו בפעם הראשונה, או בתנאים של אי ודאות, סביר להניח שמאיפה תתחיל התפיסה שלי? מהחושים, מהלמטה, אוקיי? אני אתחיל מלמטה, אני אתן לזה עיבוד, ואני אתן לזה פרשנות, ואז הפרשנות הזאת תשפיע עליי בהמשך. אוקיי? אבל
ברגע שיש לי תבניות ומגיע גירוי קיים, אני אתחיל מהתבנית וזה ישפיע על החושים שלי, על איך אני תופסת את הדבר. ולמעשה אנחנו מדברים פה על איזושהי מעגליות שמתמשכת כל הזמן, וזה לא שהתפיסה, תהליך התפיסה הוא חושים ואז עיבוד קוגנטיבי, אלא הוא משולב כל הזמן, הוא דינמי. כל הזמן התפיסה שלנו משתנה. אנחנו מתחילים מדברים ומזיכרון שיש לנו ודברים שגדלנו עליהם ונחשפנו עליהם, אבל הדברים מקבלים אדפטציות כל הזמן, ובמיוחד כשאנחנו בסיטואציה ראשונית, ובמיוחד כשאנחנו במצב של, מצב של אוסף גירויים, שאנחנו לא יודעים מה קורה קודם. אוקיי, שאלות? אוקיי, אז פה יש לכם הסבר של זה. ובאמת, מה שחשוב להגיד שאנחנו אחראים למציאות שאנחנו פועלים בה. זאת אומרת, תקשורת זה הבסיס לכל מערכת יחסים. והמחשבה של ארגון, שאני אגיד לעובדים שלי מה הם צריכים לעשות, וזהו, והם יתפסו ויבינו לבד, היא שגויה. צריך כמה שיותר להסביר, כמה שיותר לתקשר, כמה שיותר לחשוף את התהליכים. שאלות? ברור כל מה שדיברנו כרגע? אז הנה עוד קצת לתעתע. שימו לב כמה חיות יש פה, יש לכם את זה במצגת. זה ממש עושה כאב ראש. כן. עוד אשליה אופטית. הנה אשר. פיל הרוקד, כן, כמה רגליים יש לו. עוד אחד טוב, אני זה. זה ממשיך וממשיך, יש לכם פה במצגת, אני לא רוצה להראות את זה. תסתכלו את זה, יש לכם את זה. מה שאני רוצה להגיד, שלמעשה שני השיעורים האלה, השיעור הקודם והשיעור הזה, היו, התחלתי מרקע כללי, מה זה התחום של התנהגות ארגונית ופסיכולוגיה חברתית. היום התחלתי את הנושא הראשון של תפיסה, בתוך זה דיברנו על גשטלט, עקרונות בתוך הגשטלט ו... איך תהליך התפיסה מושפע. בשבוע הבא אני אציג לכם מודלים ספציפיים שמשפיעים על התפיסה הבין אישית שלנו והטיות, ושם אנחנו כבר גם נתחיל לתרגל, מעבר לתרגול שאני עושה לכם עכשיו ברמה של איך שאתם תופסים דברים, אנחנו נתחיל לתרגל שאלות ממבחנים ככה, שאתם תראו איך זה בא לידי ביטוי במבחן. שמעתי שכבר שאלתם אותי את השאלה, אז יהיה לנו בשבוע הבא גם דוגמאות של כבר שאלות, כדי שאנחנו נוכל באמת להתחיל לתרגל שתבינו איך זה בא לידי ביטוי. בסדר? שיהיה לכם שבוע טוב. המדיה.